אהלן, אני רוצה לספר לכם על הקורס אונליין החדש שאני מתחיל ב-18 ליולי, שנקרא יוצרים רווחה כלכלית. זה קורס חדש שאני הולך להעביר אחרי שנים רבות שלא עזרתי לאנשים ולא עשיתי איזשהו סדנה או קורס שמתמקדים בכסף, שזה בעצם היה הנושא הראשון שהתחלתי לעבוד עם אנשים סביבו, הסדנאות הראשונות שפתחתי. לפני הרבה שנים כבר. הקורס הזה מחולק לשישה חלקים. כל פגישה היא פגישה של שעתיים, והיא עוסקת בנושא מסוים, בהיבט מסוים שקשור לכסף. בעיקר ליחסים שלנו עם כסף, ולתפקידים שאנחנו נותנים לכסף בחיים שלנו, ובעצם לאישויים הרגשיים שעוצרים אותנו מלחיות ברווחה כלכלית, ואפילו בשפע. והפגישה הראשונה בקורס הולכת לדבר ספציפית על כסף ומה התפקיד של הכסף בחיים שלנו ומה הבעיה בעצם שלנו עם כסף. אז אני רוצה לתת לכם איזושהי טעימה קצרה מנקודת מבט שלי על הנושא הזה ומה שמנחה אותי במסע שלי עם כסף, בלימוד שלי את עצמי ובעזרה שאני נותן לאחרים. אז אני אתחיל ואומר שכסף הוא בבסיס שלו אמצעי לבטא את עצמנו בעולם. אנחנו חיים במציאות שבה רוב הדברים שאנחנו רוצים לעשות כרוכים בכסף כזה או אחר, והתפקיד של הכסף הוא בעצם לעזור לנו לבטא את עצמנו. יש לי כסף, אז אני יכול לבחור מה אני רוצה לממש, מה אני רוצה לבטא, איזה רצון, איזה תשוקה, איזה צורך אני רוצה לתת להם מענה. עכשיו, אחת הסיבות שבגללן אנחנו חיים בצמצום כלכלי, אם משום שאנחנו מסתובבים אם אסור לי להיות מי שאני ואסור לי לבטא את מי שאני ואני צריך להסתיר ולצמצם את עצמי בעולם כדי להיות מוגן ויש לזה הרבה סיבות בעיקר זה האופן שבו גדלנו ועובדה שאנחנו גדלים בעולם של חוקים של בסדר לא בסדר של טוב ורע והרבה פעמים אנחנו מסתובבים עם תפיסה שאומרת שאנחנו לא בסדר סביב חלקים בתוכנו שהם דווקא מאוד בסדר. אין איתם שום בעיה. למשל, אני הומו, ואני גדלתי עם אשמה ובושה סביב זה, ואמונה שאני צריך להסתיר את זה. עכשיו, יש אנשים שיחשבו שנכון, זאת בעיה וצריך להסתיר אותה, אבל אני לומד במהלך השנים שזה בסדר גמור להיות מי שאני, ומותר לי לבטא את עצמי בעולם. וזה דוגמה אחת מאוד מובהקת, שקל להסביר אותה ולהבין אותה, אבל הלא בסדר שלנו יכול להיות כרוך בהרבה רגשות וצרכים ומאפיינים של מי שאנחנו, שאנחנו כתוצאה מכך מצמצמים ומדחיקים. עכשיו, ככל שאני הולך בעולם עם אנרגיה שלא, אסור לי לבטא את עצמי. כתוצאה מכך יהיה לי מעט כסף לבטא את עצמי. לכן, אחד הדברים הראשונים במסע עם כסף, ואולי הדבר שחוזר על עצמו שוב ושוב לאורך כל הדרך, היא לחזור לגלות איפה אני אומר לעצמי לא. איזה חלקים בתוכי אסור לי לבטא. וכשאני מזהה את המקומות שאיתם יש לי סכסוך, ששם יש לי לא, העבודה היא להפוך את הלא לכן, מאויבות לחברות. וככל שיש בתוכי יותר כן לעצמי, אז המציאות שלי משקפת את זה, ואז יש לי יותר אמצעים במקרה הזה כסף, כדי לבטא את עצמי בעולם. עכשיו חשוב לי להדגיש, אם כבר שאלו אותי לגבי זה, הלא הפנימי שלי לעצמי לא בהכרח ישתקף בכסף. יש אנשים שיש להם הרבה כסף, אבל הם חיים במלחמה ובסכסוך שלהם עם עצמם. ודרך אגב, זה שיש להם הרבה כסף גם לא אומר שהם חיים ברווחה כלכלית. כי יש להם שפע מאוד גדול, אבל רווחה זה גם עניין רגשי. אבל נעזוב את זה כרגע. מה שכן, אם אתם חיים בצמצום כלכלי, אם אתם לא מרוויחים מספיק למה שאתם צריכים בחודש, או אולי אתם מרוויחים מספיק למה שאתם צריכים, אבל יש דברים שאתם רוצים ואתם לא יכולים לעשות כי אין לכם כסף, זו נקודה ששווה לחקור דרכה את המציאות, סליחה, ולראות איפה הלא בתוככם לעצמכם, על איזה חלקים בתוככם אתם אומרים לא, איפה יש אשמה ובושה וביקורת, אמונה שאומרת אסור לי לבטא את עצמי. שם שווה להתחיל לעשות עבודה. אנחנו כמובן, על כל הנושא הזה, מה שדיברתי פה בכמה דקות,
נדבר לעומק ובהרחבה בפגישה הראשונה של הקורס, כדי לעזור לקרקע את זה ולראות איך עובדים עם זה. והפגישה הראשונה, כמו כל הפגישות בקורס, ישלבו גם דברים שאני אגיד, וגם תקשור של תואר על הנושא הזה, וגם איזושהי מדיטציה שתהיה כלי עבודה עבור המשתתפים להמשך הדרך. והקורס הזה עולה 660 שקלים ל6 פגישות, ואם תרשמו עד 11 ביולי, אז גם תקבלו בנוסף מסר כתוב מתואר, מסר אישי, על הדפוסים והסוגיות שמגבילות אתכם באופן אישי מליצירה של רווחה כלכלית. כך שיהיה לכם גם תוספת של מידע ממוקד שיוכל לעזור לכם במסע שלכם לשינוי. זהו, אז אם זה מסקרן ומדבר אתכם, אליכם, יש לינק בדברי ההסבר, ואתם יכולים להיכנס, לראות בדיוק על מה כל הפגישות ולרשם לקורס. תודה, ואנחנו נתראה בהמשך הדרך. ביי ביי.